כן, היי, שלום לכולם. שמי רן אדלר, אני עובד בחברת 2B Secure. אני מנהל את שירותי הייעוץ של החברה הזו, חברה שנותנת שירותים בתחום הסייבר, למגוון מגזרים, וגם עובדים הרבה מאוד עם מגזר הבריאות. אני זיהיתי כאן במהלך הכנס הרבה לקוחות שלנו. בכמה דקות שיש לי, וכבר נשארו 9, אני רוצה לדבר על תובנות שאנחנו צוברים מהשטח עם לקוחות שלנו במגזר הבריאות שעוברים לענן. אי אפשר לדבר עכשיו על כל עולם ניהול הסיכונים, מענן בטח לא במסגרת זמנים קצרה כל כך, אבל ננסה לתת מספר תובנות. עוד נקודה, אני מתנצל מראש, אני הולך לדבר אולי במונחים של מי שלא בקי או חי את העולם הזה יהיו טיפה מורכבים, אפשר אחרי זה לבוא אליי או להשלים כל מידע שתרצו. אז טיפה רקע היסטורי על ענן במערכת הבריאות, עד לפני כמה שנים זה לא כל כך קרה, אני לא יודע להגיד את הסיבות המדויקות, אבל אני מעריך שזה קשור גם לענייני רגולציה, כאשר אם אני משווה את זה לעולם, מחקרים שאני קורא והכל, אז העולם כנראה קצת קדימה מאיתנו, אבל בשנתיים שלוש האחרונות בהחלט חל שינוי. גם בזכות או בעקבות זה שמשרד הבריאות, משרד הבריאות פרסם רגולציה מקיפה בנושא, ובעצם נתן את האור הירוק לארגוני בריאות לדעת איך נכון ושמותר בכלל לעבור לענן. וגם מערך הממשלה למעשה, אחרי כמה חודשים, גם פרסמה את הזוכים במכרז נימבוס, מה שאיפשר את הפלטפורמה הזאת לגופי רפואה לצאת לפרויקטים מורכבים בענן, ואכן אנחנו רואים ממש שינוי משמעותי בשנתיים, שלוש האחרונות. רק לפני שנתקדם עוד איזה יישור קו טרמינולוגי, יש הרבה נטייה לקרוא להרבה דברים כענן. אני לא מדבר עכשיו על פרויקטים של הוסטינג, יש כל מיני חברות הוסטינג שמגדירות את עצמם כשירות ענן, אלא כשאני מדבר פה על ענן, אני מדבר על הספקים הגדולים, על היצרנים הגדולים והמוכרים. יש הרבה נושאים אחרים בענן שלא נוכל לחסות פה היום, אז אני מדבר בעיקר על לקוחות שעוברים לעולמות הסאס ולעולמות ה-IaaS וה-PaaS עם ספקים גדולים ומוכרים. אז אם אני מסתכל על המצב בישראל, כפי שאני מנתח אותו היום, הרבה גופי רפואה צורכים שירותי SaaS כבר הרבה שנים. SaaS זה יכול להיות לדוגמה 365, יש כמה ארגונים שעושים את זה, או בעיקר בעולמות היותר תפעוליים, לוגיסטיים, דברים כאלה, פחות ראיתי, לפחות בשנה שנתיים האחרונות, ארגונים שממש העלו מידע רפואי, רגיש לענן, אם כי יש ניצנים גם של דברים כאלה. לעומת זאת, בשירותי ה-IaaS וה-PaaS היה הרבה פחות נפוץ לפני הקורונה, ואני חושב שבאמת אותה הסדרה רגולטורית שדיברתי עליה שהתבצעה ב-2001, מסייעת היום לארגונים לפרוץ קדימה, ושוב גם נושא הנימבוס. הקורונה באמת הייתה טריגר, רובן דיבר על זה קודם, שהקורונה בהחלט היוותה טריגר למעבר של הרבה מאוד דברים לענן. אני כן יכול להגיד שברמה הפרקטית מצאנו לא מעט ארגונים שעשו את זה דרך אזור, כי עוד לא היה נימבוס, והיום טיפה יש איזושהי בעיה אמיתית בשוק, כי אם ארגון רוצה לעבור לנימבוס, הוא צריך לעשות עכשיו הסבות מהאזור שלו לדברים אחרים. אוקיי? אז אם אני נותן ככה כמה תובנות בשקל, שוב, בכמה דקות שיש לי, אחת הבעיות המרכזיות, והיא מאוד מאפיינת את הישראליות שלנו, זה שלא תמיד מעלים לענן מהסיבות הנכונות. אנחנו הרבה פעמים פועלים תחת לחץ, או יש איזה רצון פתאום לקדמה, או להראות שאנחנו נורא נורא עושים דברים אחרים ושונים, אז רצים לעלות לענן. ואני חושב ששני דברים ראשונים שחובה לעשות בארגונים לפני שהם מתחילים, א', להגדיר מדיניות, מדיניות אבטחת מידע לסביבות ענן. אני נתקלתי בלא מעט ארגוני בריאות שכבר העלו לענן ואין להם מדיניות כזאת. הם לא סגורים או לא הגדירו כללים ברורים. דבר שני, לפני כל העלאה לענן, לבצע תהליך מסודר של ניהול סיכונים. משרד הבריאות עזר לנו גם בזה, וב-2021 כשהוא הוציא את הרגולציה, הוא גם בנה כלי מאוד יפה לניהול וניתוח הסיכונים. הגדיר גם תפקידים של ועדות ענן, וממש חשוב שגופי רפואה יעבדו עם זה. הנה דוגמה ל... מדדים שמופיעים באותו אקסל של משרד הבריאות, כלי מצוין, אנחנו עובדים איתו עם הרבה גופים שאנחנו מלווים, וכדאי מאוד לעבוד איתו. אם אני מדבר על גופים שרוצים לעבור ועוברים בימים אלו לעולמות ה-IaaS וה-PaaS, אז אני מזהה פה עוד כמה אתגרים, אני לא אעבור פה על כולם, אתם יכולים גם לקרוא, אבל בואו נדבר על שניים מאוד מרכזיים. אחד זה ידע. לא היה עליה לדעתנו, לעולם לדעתי, להרים, להחזיק דאטה סנטר בבית החולים, בלי שיש לי אנשי סיסטם ותקשורת. כן עולה בדעתם, אני לא יודע למה, של כל מיני גופי רפואה,
לעבור לשירותי IaaS ו-PaaS, כשאין להם אנשים מקצועיים שמכירים לעומק את הסביבה שאליה עוברים, את AWS או GCP או מה שלא יהיה לאן שבית החולים מחליט להגיע, ואי אפשר, אי אפשר לעשות דבר כזה. אז אני שומע רעיונות מלקוחות שלי שאומרים, טוב, אני אתן לזה חברה חיצונית לתחזק את זה. זה גם לא הגיוני בעיניי. זה כמו שבית חולים לא יגיד, אני נותן לזה גוף חיצוני, מקווה שהוא יזמין לי בשתיים בלילה כשיש לי איזושהי בעיה, שהוא יהיה איש הסיסטם והתקשורת המרכזי שלי. ולכן חייבים לפתח ידע או לגייס אנשים עם ידע, וזה תנאי מקדים, שאני לא חושב שאפשר לעלות ל-IaaS או PaaS. שוב, דברים רציניים, אני לא מדבר לעלות משהו נורא נורא שולי, אלא מישהו שמתחיל לעשות מעבר יותר משמעותי, בלי שיש את הידע המתאים. וכמובן, בעיניי, כלים של ניטור ומיסקונפיגורציה, זה בסיסי מאוד. היום בעצם, אם אני עובר לענן של AWS או GCP, אני יכול באופן טכני לקבל את כל הלוגים ואת כל המידע ממקור אחד, ואז פותחו היום הרבה כלים, זה אחד הנושאים העולים והמתקדמים יותר בעולמות הסטארט-אפים של אבטחת מידע, שמאפשרים לך לראות ממקום אחד מרוכז את מצבך וגם את כל בעיות הקונפיגורציה שלך, לעשות טעויות בענן במיוחד כשאין ידע, כמו שאמרתי, מאוד מאוד קל, ואני חושב שזה פשוט אסור לעלות לענן בלי שיש לי כלים כאלה. נרחיב לגבי השמות שלהם בהמשך. אחד הדברים שהעליתי בשקף הקודם, ולא דיברתי עליהם, לדוגמה, התלבטות של הרבה מאוד ארגונים, האם להשתמש בכלי אבטחת המידע המובנים בענן, או לקחת ספקים חיצוניים. יש כל כך הרבה דילמות ודברים שצריך להתמקצע בהם, שלא נכון לרוץ מהר. זה דוגמה מהמרקט פלייס של AWS, שימו לב, למעלה מ-3,000 כלי אבטחת מידע שאתה יכול לרכוש היום במרקט פלייס, וזה רק הולך וגדל יום-יום. אז התלבטות קלאסית, האם להשתמש בפיירוול המובנה של AWS, האם לקנות, יש להם מוצר שעולה כסף שנקרא פיירוול, או בכלל לקחת צ'קפוינט או פלו או כל דבר אחר. כל הדברים האלה דורשים תשומת לב מאוד מאוד מדוקדקת כשיוצאים לענן. האתגרים בסאס, כפי שאנחנו רואים אותם, זה גם נושא ההזדהות המאובטחת. ככל שיש לי יותר סאסים, אנחנו רואים לקוחות בעיניי שעושים שטויות ומנהלים את ההזדהות ואת יוזרים אצל ספקי הסאס השונים בצורה נפרדת. בעיניי חובה שיהיה איזשהו רכיב מרכזי שמתעסק בכל הדבר הזה. ועוד נטייה שנתקלים בה אצל הרבה מאוד לקוחות, זה איזושהי טעות בסיסית שחושבים שכשאתה לוקח מוצר סאס, ספק הסאס מנהל את כל אבטחת המידע ואין לך שום נגיעה או שליטה. זה פשוט לא נכון. זה נכון שהרוב הוא על ספק הסאס, אבל עדיין יש דברים קונפיגורביליים, לדוגמה הנושא של לוגים, של הצפנה, של הזדהות חזקה ודברים כאלה, שחשוב מאוד לוודא שמטופלים כמו שצריך. אז אם אני ככה מסכם את תנאי ההתחול, אני קורא לזה, זה לגבש מדיניות, לבצע ניהול סיכונים לפני כל פרויקט. אם אני הולך לפרויקטים, שוב, משמעותיים בעולמות ה-IaaS וה-PaaS, או גיוס או הכשרה של צוותים בעלי ידע עמוק, אסור לצאת לפני שיש ידע מספיק טוב. והטמעה של כלים או שירותים לניטור של מיסקונפיגורציות ושל אבטחת מידע, זה נקרא בשפה המקצועית CSPM, Cloud Security Posture Management, או CNAP, שזה כבר כלים רחבים יותר, זה מתאים יותר למי שגם ממש מפתח על גבי הענן. ומי שעובר לסאס, חובה להגדיר איזשהו רכיב IDP כזה. אני חושב שהרבה גופי רפואה שאני עובד איתם עובדים כבר היום עם Azure AD, אין לי מושג מה יעלה בגורלו כאשר יחייבו, או אם יחייבו את כולם לעבוד עם נימבוס, ירשו Azure AD, לא ירשו Azure, אין לי מושג, אבל זאת בהחלט סוגיה. וגם לקחת ולהטמיע כלים שנושאים את כל הניטור גם בעולמות הסאס. תודה רבה.